שכואב לך, תדבר איתו. תספר לו מה שכואב לך, תדבר איתו. כי הוא מקשיב לך, תלך איתו, יעזור לך, תסמוך עליו, הוא מכיר אותך. רק תדבר איתו. אז תספר לו מה שכואב לך, תדבר איתו. תספר לו מה שכואב לך, תדבר איתו. כי הוא מקשיב לך, תלך איתו, יעזור לך, תסמוך עליו, הוא מכיר אותך. רק תדבר איתו.